כוחתן יהיה אדוני אלוהינו עמנו, כאשר הרות נא לעזבנו ואל תשאנו, לתות לבו לבו שייך למרח לבו וחבו נושא עוד עולם. אלך הפיים אתה ובלחמים כדי לחמת ועדה ונגיד אותו אותך. נעשה אותו, נשים אותו פה, נשים אותו רגע. בואי רגע, נחזור, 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 נחזור. לא עכשיו, עכשיו לא צריך, שנייה, שנייה. בואי רגע, אתה פה, אתה עשית בר מצווה? כן, נחזור. יפה, יפה. בואי נחזור, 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 נחזור. איפה הכפיים שלכם לחתן? כולם ביחד.
קבוצה גדולה להיות בשמחה, קבוצה להיות בשמחה, להיות בשמחה דוד. כולם ביחד! ירושלים גילו בה, גילו בה כל לא הרבה, ישראל ירושלים גילו בה.